שלום, הגענו עכשיו לתא האחרון בטבלה, לסוג האחרון שבטבלה, בסיסים שונים. תכף אני אסביר איך מזהים את זה. בואו נתחיל מזה שנרשום את הכללים הרלוונטיים. אם יש לכם לוג A בחזקת N, הבסיס, התוכן הוא X, אז יש כלל שאומר שאפשר להסיט את ה-N שמאלה, אפשר להסיט את ה-N שמאלה, אבל כשה-N, החזקה נמצאת על הבסיס, זה הופך להיות הדבר הבא, 1 לחלק ל-N, לוג, לפי בסיס A, תוכן X. אז זה כלל אחד שיכול להיות שנשתמש בו. עוד כלל, זה אם יש לכם לוג, a, x, אתם יכולים להחליף בין ה-x ל-a, בין התוכן לבסיס, איך? על פי הכלל הבא, זה 1 לחלק ללוג, לפי בסיס x, תוכן a. אז יש עוד הכלל הזה, עוד הכלל הזה, ועוד אופציה, עוד כלל, אם יש לכם לוג AX, יש כלל שאומר שאפשר לשאול את זה בצורה הבאה, לוג X, לוג A, ואני בוחר את הבסיס כרצוני. אם אנחנו נבחר את הבסיס כרצוננו, כל עוד הוא יהיה גדול מ-0 ויהיה שונה מ-1, אז זה תקין. אז M נבחר. כמובן צריך לראות בסוג התרגיל מה המוטיבציה שלנו ואיזה M נרצה לבחור בשביל לפתור את התרגיל. נדבר על זה בהמשך. אז רשמתי דוגמה, אני מקריא אותה. לוג x לפי בסיס 2 ועוד לוג x בריבוע לפי בסיס 8 שווה 0. ואנחנו אמורים לפתור. איך אנחנו ניגשים לכזה תרגיל? קל לזהות שאני נמצא בתא של הבסיסים השונים. כי תראו מי הבסיסים שלי פה? הם 2 ומדובר בבסיסים שונים. עד עכשיו כל הדוגמאות שנתתי לכם היו אותו הבסיס. פעם ראשונה שיש לנו בסיסים שונים. אז המטרה כשיש בסיסים שונים לעבור לאותו הבסיס. אם נקלף את 8 מסתתר בו 2. הרי מה זה 8? 8 זה 2 בשלישית. נרשום את זה. כלומר זה לוג 2x ועוד לוג 2 בשלישית x בריבוע שווה 0. סך הכל החלפתי את 8 ב-2 בשלישית. עכשיו אני יכול להשתמש בכלל הזה. אז אמרנו 8 שווה 2 בשלישית החלפנו. עכשיו פה הערות בצד, הערות בקטע הדרכתי. והדבר הבא שנעשה זה נסיט את החזקה 3 שמאלה. למה אני עושה את זה? כי המטרה היא לעבור לאותו בסיס, לבסיס 2. אני יודע שלוג AN X, מותר לי להסיט את ה-N שמאלה, וזה יהיה 1 לחלק ל-N לוג AX. הכלל הזה כמובן, כן? אני משתמש בו. ואז איך זה ייראה? גם על הדרך, טוב בואו נעשה את זה בשני שלבים. אז אני מקבל כאן לוג x לפי בסיס 2 ועוד, תשימו לב, זה הופך להיות שליש. השלוש יורד ללמטה, אז יהיה שליש לוג 2x בריבוע שווה ל-0. אז תראו, בשלב הראשון נעבור לאותו בסיס ועשינו את זה. זה הפך להיות 2 ו-2. אחרי שעברנו לאותו בסיס באמצעות הכללים האלו, אני רושם, נעבור לאותו בסיס. אז כמו שאמרתי לכם, זה בנוי בצורה של פירמידה. כלומר, איפשהו זה הולך אחורה.
אני רואה שאני יכול אולי לסיים פה עניין ולהציב log 2x מסתתר פה, וגם פה מסתתר log 2x, רק את ה-2 הזה צריך להסיט אותו גם שמאלה, ואז נוכל להציב. אז בואו נשתמש בכלל הבא, שלוג axn, את ה-n אפשר להסיט, וזה שווה ל-n log ax, כלומר, נקבל כאן log 2x ועוד שליש כפול 2 כפול log 2x שווה ל-0. אז עכשיו אני יכול להציב, אני יכול להציב במקום log 2x t, פה ופה, t. כמו שאמרתי, בשלב הראשון, שלב א', נעבור לאותו בסיס, אוקיי? זה שלב א', שלב ב', נציב log 2x שווה ל-t. לא חייבים להציב פה t, אפשר לעשות פה חיבור, כי זה כינוס איברים דומים, אבל נראה לי, ומהניסיון שלי, תלמידים יותר קל להם עם ההצבה. היה אפשר לפתור את התרגיל הזה בעוד כמה דרכים. אז אם אני מציב פה t, מה אני מקבל? אני מקבל פה t, ועוד, תראו, 6 שליש כפול 2, ה-2 שייך פה ללמעלה, וגם ה-t שייך ללמעלה. כלומר, נקבל ועוד 2t לחלק ל-3, או 2 שליש t, לא משנה, שווה ל-0. כי ה-2 שייך ללמעלה, ויש לנו פה את ה-t. נגמר לי הדף, אני מוחק, נעבור לדף הבא, אני מוחק. אני ממשיך בנקודה שעצרנו, וזאת השורה האחרונה שכתבתי. עכשיו, כמה זה t ועוד 2 שליש t? זה 1 ו-2 שליש t. כי פה זה 1 הרי, כן? זה 1 כפול, שווה ל-0. איך פותרים כזה דבר? איך מוצאים את t? מחלקים במקדם, נחלק ב-1 ו-2 שליש, ונקבל t שווה ל-0. עכשיו, מי הצבא שלנו הייתה? מה הצבא שלנו הייתה? הצבא שלנו הייתה, אני מזכיר לכם, הצבנו ש-t שווה ללוג 2x. כלומר, מה קיבלנו פה אם כך? קיבלנו שלוג 2x, הרי t שווה ל-0, אני מחליף אותו בלוג לפי בסיס 2 תוכן x, וזה שווה ל-0. אוקיי, וזאת הצורה הבסיסית איזה? השנייה, מה צריך לעשות? x התוכן שווה לשמאל בחזקת ימין, 2 בחזקת 0, שזה שווה ל-1. ודבר אחרון שצריך לעשות זה לוודא שהפתרון תקין מבחינת תחום ההגדרה. כלומר, חייבים לוודא שהתוכן הזה חיובי ושהתוכן הזה חיובי. איך מוודאים את זה? נציב את מה שיצא לנו. אם אני מציב x שווה 1 פה זה יוצא פלוס, אם אני מציב x שווה 1 פה זה יוצא 1 בריבוע זה 1, זה פלוס. כלומר, מבחינת תחום ההגדרה, תקין. אז הבנו את הדוגמה הזאת, מה עשינו פה סך הכל? תשימו לב שני שלבים בדוגמה הזאת. זיהינו שהבסיסים לא אותם בסיסים, עברנו לאותו בסיס, כי אנחנו יודעים ש8 זה 2 בשלישית. אני מזכיר לכם פשוט מה עשינו. 8 זה 2 בשלישית, עברנו לאותו בסיס, הזזנו את ה-2 בשלישית, הזזנו את החזקה, וביצענו הצבה פשוטה. אוקיי, אני מוחק את זה, את זה הבנו מה זה, נעבור לדבר הבא, אני מוחק.